מהו מעגל? האם זו רק צורה הנדסית? האם הוא ריק? או הוא בעצם עולם ומלואו? החיים הם שרשרת של מעגלים שיוצרים יחד מעגל הרמוני אחד, שאינו מסתיים לעולם. רצף מחזורי המניע את מעגל הקיום. דינוזאורים ויצורים ימיים שחיו בים טטיס הקדום שכיסה את אזורנו, שקעו למצולות לפני 80 מיליון שנה. שרידי עצמותיהם שהכילו מינרלים הפכו בהדרגה לאוצר יקר ערך, הפוספט, המקור העולמי היחיד לזרחן. הזרחן קיים בגוף כל החי והצומח בעולמנו, והוא אחראי על התפתחות השלד, על גדילת השיניים ועל מחזורי האנרגיה בגופנו. כאן מתחיל מעגל נוסף של חוכמה אנושית ייחודית. בצורתו הגולמית, הפוספט הוא לכאורה אפר חסר תועלת. אך אנו ברותם אמפרט נגב יודעים לרתום את רזי הכימיה ליצירת פריצות דרך מדעיות, ולהפוך את מינרל הפוספט לשלל תוצרים חדשים שמעצימים את כוח החיים, את הצמיחה ואת השגשוג בעולמנו. מפעל הדשנים יש בו כדי לדשן גם האמונה בכוח היצירה היהודית, כך אמר דוד בן גוריון. החזון הגדול שנולד כאן לפני יותר מ-60 שנה מניע כיום את גלגלי העשייה האדירה שלנו. בשבילכם זו תעשייה מתקדמת. בשבילנו זהו מעגל של עוצמה. עוצמה בינלאומית, איתה אנו פועלים במוקדים שונים בעולם. יחד עם הגב של קבוצת חיל הרב-לאומית, אנו מובילים את העולם במגוון תחומי התמחותנו, ומביאים את בשורת השפע לבתים ולשדות בכל רחבי תבל. זהו מעגל של יצירה, המניב בכל שנה כמיליון טונות של דשנים מתקדמים. דשנים אלו חיוניים להזנת האנושות. 7 מיליארד בני אדם חיים יחד בעולם אחד. קצב גידול האוכלוסייה מואץ. רמת החיים נמצאת בעלייה מתמדת, ואילו שטחי המרעה והגידול הולכים ומצטמצמים. הדשנים הזרחתיים מכילים את חומרי ההזנה העיקריים של הצמחים. הם מחזקים את שורשי הצמחים, משפרים את עמידותם בפני מזיקים, מגבירים את איכות הפרי והירק ומעצימים את תנובת היבולים. דשנים אלו הם המפתח למניעת רעב של מיליונים בעולם. במתקנים המתקדמים מסוגם, אנו מפיקים יותר מ-600 אלף טונות של תחמוצת זרחן. חלק מהתוצרת משמש לתעשיית המזון, ובעזרתו אנו משפרים את איכות המזון בעולם, מקדמים רפואה טובה יותר, מונעים אסונות גדולים באמצעות מעכבי בעירה, ומאפשרים יצירת מוצרים רבים, שבלעדיהם חיינו לא היו נראים אותו הדבר. זו עשייה הנוגעת בכל תחומי החיים, ובשבילנו זוהי גם מחויבות גדולה לכל מה שאנחנו עושים, לאיך שאנחנו עושים, ולמה שנשאיר כאן לדור הבא. זהו מעגל האחריות שלנו, המניע אותנו לפתח טכנולוגיות נקיות, לאמץ תהליכים מתקדמים ולעבור לייצור באמצעות גז טבעי. גם השימוש באנרגיה הוא אצלנו מעגל. היום אנחנו יודעים לייצר ממקורות עצמיים את מרבית תצרוכת האנרגיה לתהליכי הייצור, והתוצאות מעידות על עצמן. 80% ייצור אנרגיה עצמי, 85% צמצום שפכים, 99% ירידה בפליטת חלקיקים, 100% מחויבות לאוויר נקי. בשיתוף פעולה בין גיאולוגים, אדריכלי נוף ומהנדסי מכרות, אנו משקמים את פני הקרקע, משיבים לקדמותם את נופי המדבר, ואף מגבירים בהם את התחדשות החיים. גם על נשרי הנגב לקחנו אחריות.
בהשקעה מתמשכת טיפחנו את אוכלוסיית הנשרים, היא היום גדולה ומשגשגת. עליהם מצטרפים גם עדרי הרעמים, שישבנו אל החופש במרחבי המדבר הפתוחים. הפוספט הוא אוצר טבע נדיר במרבצים מזריים, בשטח של 2.8% בלבד מכלל מרחבי הנגב. והוא מקור הביטחון והפרנסה של אלפי עובדים ומשפחות. הלב של כולנו שייך לכאן, לבית שבנגב. אלפי לבבות הרתומים לנתינה, להתנדבות ולמסירות בלי גבול. זהו מעגל המעורבות שלנו. עשייה יומיומית שבה אנו ועובדינו תומכים במשפחות, בונים מרכזים חברתיים להעשרה ולתרבות, ודוחפים קדימה את החינוך המדעי ואת תשתיות הלימוד. אני מאוד אוהב לעבוד עם ילדים, ואני חושב שיותר ממה שאנחנו נותנים כחברת רותם, אני כבן אדם שבא לפה למועדונית מקבל המון מהילדים. שרותם משקיעה בכל הילדים האלו, זה נותן להם אפשרות להתקדם. עכשיו יש לנו מעבדה ממש משוכללת. אפילו שזה מעבדת בית ספר, זה מעבדה מקצועית לכל דבר. כשהתחלתי זה פשוט סחף אותי. אני הרגשתי שזה פשוט להיות במקום הנכון ולעזור לילדים האלה ככל שניתן. זו הדרך שלנו להחזיר לקהילה. כאן גדל דור העתיד של המדע הישראלי, עם אופק פתוח ועם גאווה עצומה להיותו מוביל את חזון הנגב בישראל. ממעגלי ההשפעה העולמיים, דרך מעגלי העשייה הישראלית ועד למעגלי ההגשמה האישיים למען הנגב, אלה המעגלים שלנו. השוזרים באיזון מלא את כלל צורכי האדם וחוכמתו, יחד עם צורכי הקהילה והסביבה, למעגל אחד שלם. מעגל החיים.